בהחלט סיפורים ופלפולים ודברים מאוד מאוד מעניינים. אני רוצה להציג כאן, אני מתנצל מראש, אם כי אמרו לי פעם, אל תתנצל אף פעם כשאתה נותן הרצאה, קצת מבט עובדתי היסטורי, מה קרה לפני המבצע הזה, ואיך בכלל הגיע למצב שראש מפרץ אילת וכל הנגב הדרומי נמצא בידינו. לכאורה שמענו, הנה הגיעו חטיבות הנגב, חטיבות גולני, ונתנו או הגישו את המפרץ למדינת ישראל. אם אני אגיד את זה במילה אחת לסכם, הם קיבעו את מה שנתנו. כלומר, ניתן כל השטח הזה למדינה היהודית, וצהל, שתי החטיבות, קיבעו את העובדה הזאת. ואיך כל העסק הזה ניתן? ואנחנו מדברים פה על תופעה שנמשכת כמעט 50 שנה, ואני רוצה לציין ארבעה אנשים שבזכותם הנגב הדרומי ומפרץ אילת נמצאים במדינת ישראל. לא אנשי הצבא ולא אנשי המלחמה, אלא סדרה של אנשים, חלקם יותר מוכרים, אולי חלקם פחות מוכרים. זה האתוס, כן, מכירים, שלחנו ושמענו וכולי וכולי את הדברים האלה. אבל איך זה נוצר? רבותיי, מפת החלוקה של האום, כפי שאתם רואים, נותנת את כל הנגב להוציא את האזור של עוג'ה אל חפיר, ניצנה, נותנת את זה אל המדינה היהודית. שוב, יש היום כמובן ויכוח, מדינה יהודית, לא מדינה יהודית, האום קובע a Jewish state, וקובע an Arab state, לא השם ישראל ולא השם פלסטין, לא מוכר בהחלטה a Jewish state and an Arab state, כלומר כל הנגב ניתן מראש אל המדינה היהודית. ואיך זה הגיע לכך שהנגב ניתן למדינה היהודית? כבר שמענו פה וכבר אנחנו יודעים ומכירים, אחד האתוסים הגדולים שלנו במשך 100 שנים האחרונות חוזר אולי אם תרצו לעולם התנכי, כן, בכל מקום אשר תדרוך כף רגליך לך נתתיהו. זה עוד חוזר, זה עוד בספר דברים מופיע, ואחר כך יהושע אומר את זה בהתחלה, ומתפתח אצלנו האתוס שממשיך דרך אגב עד היום, איפה שאנחנו יושבים, שם זה יישאר שלנו. תרצו, להב המחרשה יקבע את הקו, טרומבדור ואחרים, אנחנו חושבים על כך עד היום. הכל ברור וידוע, אבל ברור לנו שבכל השטח הזה לא בדיוק היו יישובים יהודיים. אז מה פתאום זה ניתן לנו השטח הזה? עכשיו צריכים לזכור שהמפה הזאת, שהיא התוצאה של אותה ועדת אונסקו עם כל מיני שינויים, כמו שהייתה לפניה ועדת פיל, מדברת על שני מרכיבים של קביעת הגבולות העתידיים של הארץ, החלוקה בין היהודים לבין הערבים. האלמנט הראשון אכן עולה לרעיון שהזכרנו אותו קודם, איפה שיושבים יהודים זה יהיה ליהודים, איפה שיושבים ערבים זה יהיה לערבים. אם היינו נשארים בקטע הזה, זה לא היה אצלנו. כי לא ישבו פה יהודים, גם ערבים לא יותר מדי ישבו פה, מסתובבו, וערבים היו קצת באוג'ה, במקומות אחרים זה ניתן. אבל חברי הוועדה, כמו ועדת פיל, אמרו אי אפשר לצלם מצב רגעי ב-1947 או אפילו ב-1937 ולהגיד זה הגבולות. שהרי כל הרעיון הציוני הוא להביא מיליוני יהודים לארץ, ואי אפשר להשאיר אותם באותו שטח שאותם 600 אלף הצליחו לתפוס עד לאותה תקופה, ולכן צריך לחפש שטח שאיננו מיושב ביהודים אבל ניתן אותו ליהודים כדי שיוכלו להביא לשם יהודים. מה נותנת לנו ועדת פיל?
מה נותנת ועדת פין ב-37? נותנת את הגליל המערבי, רבותיי, שלא היה בו שום יישוב יהודי, להוציא יישוב אחד שאיכשהו לא מדברים עליו. היה יישוב אחד בגליל המערבי ב-1937, נהריה. אבל נהריה, תפתחו את כל ספרי ההיסטוריה, אף אחד לא מזכיר את נהריה. אתם יודעים למה? שתי סיבות. א', לא, זה הסיבה השנייה. לא, זה הסיבה השנייה. הסיבה הראשונה זה היישוב פרטי. זה לא יישוב של המעלה הציונית, זה לא יישוב, זה יישוב פרטי. דבר שני, יקים. אנחנו הפולנים הרוסים ניתן ליקים זה. לא כותבים על זה שום דבר, אבל זה לא הנקודה. אבל הנה באה ועדת אונסקו, וכולנו מכירים ויודעים וקראנו גרנדוס והלך וראינו למה את ה-11 יישובים בנגב וביקרו, והנה אמרו, או, היהודים באמת יכולים לפתח את הנגב. אז למה ניתן להם את הגליל שבו יש יישוב ערבי גדול, ניתן להם את הנגב? ומה יעשה עם היישובים בגליל? אז כבר יש לנו את חניתה, ראש וראשון למפעלי חומה ומגדל, ויש את נהריה ויש את אלון ויש את מצובה ויש את... רבותיי, חניתה נכשלה מבחינה מדינית. העובדה היא, ואנחנו רואים פה כל השטח הצהוב, כל הגליל המערבי ניתן למדינה הערבית, על אף העובדה שיש לנו שם את יישובי חומה ומגדל. זה הולמד שכל סיפור חניתה נכון עובדתית, אבל מעשית לא עשה שום דבר. אבל... גם הפוך, היו יישובים ערבים בחוף. מה? היו יישובים ערבים. לא, כמעט ולא היו יישובים ערבים, ונתנו בתוך השטח, בתוך המדינה היהודית הזאת, היו אמורים להיות 300,000 ערבים. בתוך השטח של המדינה הערבית, היו בערך כ-20,000, אפילו כפר חורש דרך אגב, היה אמור להיות בתוך המדינה הערבית. מזה... אנחנו הראינו להם שאנחנו יכולים לפתח את הנגב, וכמובן זה באתוס הציוני, אבל שוכחים להגיד לנו שבגלל זה לא נתנו לנו את הגליל. צריך תמיד לזכור את זה, לא קיבלנו את הגליל, כי... למה דרך אגב יש לנו את הגליל היום במדינת ישראל? כי להב המחרישה לא קבע, מה שקבע זה כידון הרובה. כל הגליל המערבי נמצא שם, כי במלחמת העצמאות, דרך אגב, מלחמת העצמאות זה שם יפה, איך אני תמיד אומר, יש לי בבית שלושה ספרים. אחד קוראים לו תולדות מלחמת השחרור, השני תולדות מלחמת העצמאות, השלישי תולדות מלחמת הקוממיות. שלושתם אותו דבר. מלחמת השחרור, עוד מישהו היום, עוד משתמש בביתו, אני אומר, אתה בן 80 ומעלה. בשנות ה-50 אמרו, כי רבותיי, המפה הזאת מסיימת את מלחמת השחרור. מסיימת, כי נגד מי אתה נלחם מלחמת שחרור? נגד הכובש הזר עליך. וזה נגבר עם החלטת החלוקה, שאומרת הבריטים יוצאים מן הארץ. אז נגמרה מלחמת השחרור. אז מתחילה מלחמת אזרחים בין האזרחים היהודים לאזרחים הערבים, שמסתיימת בהכרזת המדינה. ואז יש מדינה כנגד 4-5 מדינות שלוחמות בה. זה לא עצמאות. לכן, איזה עוד קיבלו בסוף המלחמה? אותה קוממיות. לא עצמאות ולא השחרור. כי זה השם הרשמי של המלחמה. לא נתפס השם הזה, לא חשוב לענייננו. בקיצור, נותנים, ותכף נראה מי נותן, את הנגב, כי אנחנו הראינו להם שאנחנו הולכים לפתח את הנגב ואת הגליל עם כל הערבים, משאירים לערבים. אבל זה הסוף של התהליך, כי התהליך מתחיל עוד הרבה קודם, ופה אני חוזר לאותם ארבעה אנשים. ארבעה שלבים, ארבעה אנשים, רבותיי. קודם כל הקו שנקבע ב-1906, הקו מרפיח לטאבה, ושם האדם החשוב לענייננו זה הקולונל רושדי פחה הטורקי, שהרי אתם יודעים, ואני לא אחזור על כל הסיפור, כתבתי על זה, מי שרוצה לראות יקרא את הכל פה בספר, שהבריטים לוחצים להזיז את הקו,
הם דורשים שהקו יהיה מרפיח לעקבה, ורושדי, הקולונל הטורקי שבמקרה נמצא בשטח, מצליח לשכנע את הממשלה שלו לדחות את הרעיון הזה, לא להסכים, ובסופו של דבר הוא מצליח להביא לכך שהקו עם מצרים מגיע לאזור טאבה. וכתוצאה מזה ראש המפרץ לא נמצא במצרים, שהייתה תחת השפעה הבריטית, כתוצאה מהמאמצים שלו. פעם ביקשתי מראש עיריית חיפה לתת כיכר לרוש דיפך, לא הלך, ארדואן וכו', אולי פעם זה אלך. רבותיי, בגלל רוש דיפך, הבריטים, מקף מצרים, לא מגיעה לעקבה, ובעתיו, או בזכותו, יש לנו את החלק הזה של המפרץ. עטבה. עטבה. האדם השני שתכף אני אסביר עליו, בוא, אני אזכיר את זה פה, אני רק אראה לכם, זה קו 1906, כל מה שהזכרתי, קו סואץ חן יוניש היה ב-840, 906 להחזיק, רושדי דוחק ומשאיר את עקבה, הנה זה אדון רושדי, קולונל רושדי פחה, שהיה קולונל נשלח ב-906 לתימן, ילחם במורדים נגד האימפריה העות'מאנית, בדרכו חזרה הגיע לעקבה, בדיוק כאשר הבריטים שהיו בסיני שולחים לאום רשרש, קצין בריטי עם חיילים מצרים לתפוס את אום רשמש, והוא מצליח לסלק אותו משם, ומזה מתחיל כל המשבר הגדול. בסופו של דבר זה היה, זה מפה שלו בספר שהוא פרסם מאוחר יותר. הם רואים פה את הקו, הקו הזה שנקבע ומגיע להנה, לא כפי שקיים היום הקו במצרים, אבל זה סיפור אחר, גם את זה אפשר לראות בספר. אוקיי, הבן אדם השני פחות אולי מוכר, אדון שמואל טולקובסקי. את הבן שלו אני מניח שכולכם מכירים. דן טולקובסקי, שיבדל לחיים ארוכים, הוא סך הכל בן 102, רק לפני חודש נפגשתי איתו, צלול, בריא, הולך קצת עם מקל, אבל לא, זהו. נמצא, שמואל טולקובסקי, רבותיי, היה האדם הראשון שבתוך כדי מלחמת העולם הראשונה, מעלה דרישה שהמדינה היהודית העתידה שמתחילים לדבר עליה באותה תקופה תגיע עד למפרץ אילת. שוב, צריך לזכור שחוץ מסיפורי שלמה המלך שהיה ולא היה, ואני מגיע מאוניברסיטה שטוענת שכל הדברים האלה זה קשקוש הבל ורעות רוח, אוניברסיטת תל אביב, כן, מכירים את הדיון הגדול שם, הוא למעשה מעלה ראשון את התביעה לקווים שיביאו לידי כך שהראש המפרץ יישאר אצלנו. התביעה, הוא כותב את זה בעיתון שנקרא פלסטיין, שהוא הביטאון של הוועדה הציונית שיושבת באנגליה, עם ויצמן וכל האחרים, והוא מציע את זה משקע את ג'אפר שנמצא בירדן לכיוון דרום מערב עד לעקבה ומשם לרפיח. זה הדרישה שלו שהולכת ומתגלגלת בתוך המערכות הציוניות, ולאחר מלחמת העולם הראשונה שמתכנסת ועידת השלום בפריז 1919 נקראת המשלחת הציונית כמו שאר המשלחות האחרות, תגישי את דרישתכם לגבי ארץ ישראל. מה אתם רוצים שיהיה בארץ ישראל? והם מגישים דרישה בכתב, זאת מפה שאני הפקתי על פי מה שכתוב, זה מה שרצתה התנועה הציונית. קו שמתחיל בצפון, מדרום לצידון, היה ויכוח כן צידון, לא צידון, כן? והחבר'ה אמרו צידון והביאו נימוק מעניין, שחלק מהאנשים פה אולי מכיר בגלל הרקע הדתי שלהם. בצידון טענו לא חוגגים יום טוב שני של גלויות, אז זה סימן שזה ארץ ישראל, וזה היה טיעון, וזה מגיע לשולחן של סוקולוב, וסוקולוב כותב, יש כתוב בכתב יד, לא רוצה צידון, יש שם יותר מדי גויים. רבותיי, זה ממשיך איתנו עד היום, אנחנו רוצים שטח אבל לא רוצים שיהיו בו גויים. כן? ואז תבינו למה במדינת ישראל רובנו
חושבים שרמת הגולן צריכה להישאר אצלנו, לא בגלל התותחים והזה, אלא בגלל זה שטח יפה והוא, אין שם גויים, ועם יהודה ושומרון יש בעיה. כן, ואני לא נכנס אל הנושא הזה. זה הדרישה של התנועה הציונית לגבי מה שהיא רוצה, והיא כאמור אומרת מכאן, כאן זה קו שמקביל למסילה החיג'אזי, יורד לכיוון עקבה, ומעקבה רצו עד לאל הריש. פחות או יותר עד לאל הריש, זאת הדרישה שזה שמתבססת על הדרישה ועל המחשבה ועל הטיעון שמעלה אדון טולקובסקי, אחר כך מצטרף אליו גם אהרון אהרונסון ואחרים, וזה הדבר שעושים. מכאן ואילך, בתפיסה הציונית, נכנס הרעיון, זהו, הנגב הוא שלנו, צריך להיות שלנו. למה רוצים להגיע למפרץ? מה בשביל מה המפרץ? בטיעון שמעלה התנועה הציונית, כדי לפתח מסחר ימי עם המזרח הרחוק ומזרח אפריקה, 1919. זה הטיעון, בשביל זה אנחנו רוצים, לא שלמה המלך ולא זה ולא דברים אחרים, כי אנחנו רוצים לפתח מסחר עם מזרח אפריקה ועם המזרח הרחוק. 1919 קיים עד היום פחות או יותר. אז זה אדון טולקובסקי שמכניס את זה לאתוס הציוני, כלומר הדרישה הציונית מכאן ואלה, זה מה שצריך, שזה יהיה שלנו. יש לנו בעיה עם הקו הזה, דרך אגב, את זה כמובן אף אחד בסוף הדבר לא נותן. הקו הזה שאנחנו מסרטטים פה, מביא לדבר שאני לא אעסוק בו עכשיו, כשאתם כולם מכירים את זה, לדרישה לשתי גדות לירדן. כי זה הרעיון, אבל אנחנו לא עוסקים פה, אנחנו עוסקים כאן. זה מגיע לזה, סופו של דבר מי קובע את הגבולות שלנו? תקופת המנדט, קביעה בסופו של דבר של הבריטים. הבריטים מאמצים את הקו שראינו אותו שם מרפיח לטאבה, הקו מ-1906, מאמצים אותו כקו בין ארץ ישראל לבין מצרים. בצפון, בדיון עם הסורים, עם הצרפתים, הם קובעים את הגבול עם סוריה ולבנון, ופה מחליטים הבריטים, ותכף נראה מי, להפריד את עבר הירדן מארץ ישראל, ולקבוע ביניהם קו. ומי צריך לקבוע את הקו? זה הבן אדם השלישי. זה שמואל טולקובסקי, כן, מי שרוצה לראות מי הוא, מה הוא, איכשהו ואיכשהו, אז זה האיש. ופה אנחנו מגיעים לקביעה של גבול עבר הירדן. דרך אגב, זה מפה של אותה תקופה, אתם רואים פה את הגבול עם מצרים, ואנחנו מדברים על הגבול הזה. מי קובע את הגבול שיעבור כאן? יפריד בין ארץ ישראל לעבר הירדן וישיר אצלנו את הנגב. שוב, זה התהליך, תודה, 1917-18 אלבי כובש את הארץ, חבר הלאומים נותן מנדט לבריטים על ארץ ישראל, הרברט סמואל בראשון ליוני מגיע לארץ, מאשרים את המנדט שכולל את הצהרת בלפור, 1922 קובעים את הגבול בין ארץ ישראל והירדן, בעיקר כדי לקבוע איפה לא תחול התנאים של הצהרת בלפור. כי כשקובעים את הקו הזה, תכף אני אראה לכם את הקו, כאן כתוב דבר המלך במועצתו, לא יחול על השטח שנמצא מזרחית לקו, היוצא מנקודה אחת הנמצאת 2 מילים מערבית לעקבה, במפרץ עקבה, ועולה דרך מרכז ואדי ערבי, ים המלח, נהר הירדן, וממשיך הלאה. זה בקק, לא מסכמי מקמהון חוסן. לא מקמהון ולא חוסן ולא פה ולא שם. כי תכף אני אראה לך. תכף אני אראה לך. קשור לרעיון, אבל לא הקו הזה. אני מדבר על הקו הזה, שאומר, ואני שוב אומר, דבר המלך במועצתו זה המנדט. עם הצהרת בלפור. לא יחול על השטח הזה. ומי יוצר את זה? וזה האדם הרביעי החשוב לענייננו, וזה האיש הזה, סר הרברט סמואל. הרברט סמואל, היהודי
הציונים, כי הוא לא חבר בתנועה הציונית, שמתמנה בהתנגדות רוב האנשים בבריטניה, הוא מתמנה כנציב העליון, ממשלת בריטניה, לויד ג'ורג' ממנה אותו נציב עליון ראשון בארץ ישראל, רואים פה את ההיסטוריה שלו, והוא מתבקש להחליט איפה זה עבר הירדן ואיפה זה ארץ ישראל. הוא מתבקש להחליט, והוא מנסה לנסח בין השאר בטיעון הבא, בהצעה הראשונה שלו, הוא כולל את עקבה בתוך שטח ארץ ישראל. ואז אומרים לו הבריטים, זה לא, כי את עקבה א' כבשו הערבים עם לורנס, עם פייסל, וחוץ מזה זה המוצא היחידי של עבר הירדן לים, ולכן לא עקבה. תעשה מה שאתה רוצה, הוא פשוט מסתכל מפת ארץ ישראל, לא גיאוגרף גדול, ואומר לו, אוקיי, יש לי פה שני קווים טבעיים, אחד זה הירדן, השני זה הערבה, ולכן ראיתם את הקו שאומר קודם, כלומר במרכז ודי הערבה. אבל מתחיל שני מים מערבית לעקבה. אז מתחיל דיון ארוך, שבסופו של דבר מסתיים רק בעבר, מה זה שני מים מערבית לעקבה? מהבית האחרון של עקבה, מהעץ האחרון של עקבה, משטח הקרקע האחרון ששייך למישהו בעקבה, מאיפה אתה מתחיל לגדוד? עד היום יש בעיה. כשאתם נוסעים בדרך ואתם רואים, אני יודע, באר שבע 54 קילומטר. עד לאיפה? עד לדואר. הבריטים, לבריטים הייתה שיטה, הבריטים בכל מקום אמרו בית הדואר המרכזי זאת הנקודה. מי שמכיר בירושלים, בית הדואר המרכזי נמצא על יד העיר העתיקה, זאת אומרת, מודדים לא איפה שנכנסים לירושלים, אלא לשם, כי זה תלוי מאיפה אתה מגיע. לכל העולם, לונדון, ניו יורק, לכל אחד יש נקודה שממנה. בסדר, אני אומר, הבריטים עושים בבית הדואר המרכזי. בקיצור, זה מה שנעשה, והוא קובע למעשה שבתחומי ארץ ישראל יישאר כל הנגב. אז כבר יש לנו שני קווים, יש לנו את הקו עם מצרים, יש לנו את הקו עם עבר הירדן. אז המשולש נמצא כאן, ואז אנחנו מגיעים לאדם הכי פחות ידוע, שלדעתי הוא הכי חשוב. הוא הכי חשוב, אבל הוא לא כל כך מוכר. ואני מדבר על מי שיצר את מפת החלוקה שראינו אותה קודם. ומי יצר את מפת החלוקה? וזה כדאי לדעת, לפני איזה 3-4 שנים התפרסם ספר מאוד מעניין על ועדת אונסקו, אותה ועדה שהאום הקים כדי לדון בשאלת ארץ ישראל אחרי שבריטניה הגיעה, ועדה של 11 חברים בראשה שוודי, יוגוסלבי, הודי, גרנדות שהיה ועוד כמה אחרים, ולוועדה הזאת היה עוזר לראש המשלחת שהוא היה שוודי, אדם בשם דוקטור פאול מון, שהוא בעצם זה שיצר את המפה. והוא מספר בזיכרונותיו, שהוא כתב ספר והיום גם יש לו את הניירות שלו, והנה אני אראה אותו לרגע, כן, זה מה שוועדת אונסקו ממליצה, תשימו לב שזה שונה ממפת החלוקה. כן, תשימו לב שכל הקטע הזה של אוג'ל חפיר שהזכרתי קודם, במפת אונסקו היה חלק מהמדינה היהודית, הירוק זה המדינה היהודית, וזה המדינה הערבית. אחרי שהוועדה מגישה את ההצעה, זה הולך לאום ודנים עוד פעם, ובסוף מוצאים את המפה האחרונה. אבל מספר מון, שקודם כל הגיעו לרעיון לחלק את הארץ באופן כללי, כפי שאמרתו, גם למצוא שטח וגם למצוא איפה יהודים ואיפה ערבים, אבל אף אחד מהם לא ראה מפה בימיו. הוא לא ידע לעשות מפה, והוא מספר שהוא קיבל הוראה ב-30 לאוגוסט, כי עד 31 באוגוסט היו צריכים להגיש את ההמלצה של הוועדה, ליצור את המפה, והוא נכנס לחדר, לקח את כל המפות שהיה, גזר את כל החלקים של איפה יושבים יהודים, איפה יושבים ערבים, ועשה פסיפה, שם את זה על הרצפה, איך הזכרתם מקודם עם ה-PS'ים של הזה, יצר את המפה, והוא יצר את המפה הזאת.
שמחליט לתת את כל הנגב, כל הקטע הזה, לתת למדינה היהודית. לתת למדינה היהודית, הנה אדון פול מון, דיפלומט שוודי, אחר כך ישב גם ברודוס, ואחר כך היה בכל הדברים האלה, התיישב פה, אדם לא מוכר ולא ידוע, הוא זה שיצר את מפת החלוקה המקורית, שכמובן אחר כך ועדות האום השונות שינו את זה במפה, במפה שלו 62% מהארץ ניתן למדינה היהודית. סופו של דבר מפת החלוקה קיבלנו רק 55%. כמובן, ובזה אני מסיים, לא מפת אונסקו ולא מפת החלוקה בסופו של דבר נתקיימו, מכיוון שבסופו של דבר, ודרך אגב זה מפות פחות או יותר על פי יישובים, מפת מדינת ישראל כתוצאה ממלחמת העצמאות וממיות השחרור, היא חוזרת לטיעון שאני אמרתי, כידון הרובה קבע, שהרי מה קרה כתוצאה ממלחמת העצמאות? פשוט מה שאנחנו תפסנו נשאר בידינו, מה שהם תפסו נשאר בידם. ו6% זה ירושלים. זה השטח של ירושלים. חוץ מהמשולש. תסתכלו, רבותיי, אחר כך היו כמה שינויים קטנים, הזכרת פה את המשולש, כי אנחנו סיכמנו אותם והעבירו בנגב וזה שטחים, אבל עקרונית, שרי רבותיי, מה זה רצועת עזה? ואנחנו נמצאים פה קרוב, מה זה רצועת עזה? רצועת עזה זה מה שהמצרים תפסו בארץ ישראל במלחמת העצמאות. זה רצועת עזה, לא היה פעם דבר כזה. עם חילופים קטנים. אני מדבר עקרונית. לא היה אף פעם דבר כזה, רצועת עזה זה מושג שנוצר בעקבות שביתת הנשק. מה זה יהודה ושומרון, סליחה, מה זה הגדה המערבית כפי שנקרא? מה זה הגדה המערבית? זה מה שעבר הירדן, יחד עם הצבא העיראקי, תופסים בארץ ישראל. זה הגדה המערבית, לא היה דבר כזה קודם. ואנחנו צריכים לזכור את זה, זה לא מימים ימימה מזמן אברהם אבינו. זה תוצאה של המלחמה, והגליל, כפי שאמרתי, נמצא אצלנו, בלוד ורמלה ויפו נמצאות אצלנו, ואשדוד ואשקלון וכו', כי תפסנו את זה במלחמה. ויישובי גוש עציון ועוד יישובים אחרים, אני יודע, בית הערבה ויעקב, המקומות האלה, שלא הצלחנו, נשארו אצלם. כלומר, לא ההתיישבות קובעת את הקווים. לא ההתיישבות קובעת את הקווים, אני אומר את זה עוד פעם. ולכן, ארבעת האנשים האלה החליטו במעשיהם שהנגב יישאר במדינה היהודית. באה חטיבת הנגב וחטיבת גולני וקיבעה את הדבר הזה, שאכן השטח הזה שיועד למדינה היהודית יישאר במדינה היהודית. תודה רבה.